הראשונות, זה כבר פגע בהם, בהחלט. מיכל רשף על הדרמה בוונצואלה שבינתיים ממשיכה בלי פתרון. תודה רבה, מיכל. תודה, מואב. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על משהו שעשוי להיות ממש אירוע היסטורי. בשנת 2001, בעקבות הפיגועי 11 בספטמבר, נכנסה ארצות הברית לאפגניסטן, ולא יצא משם עד היום. אבל עכשיו, לאחר 17 שנה וכמעט 2,500 הרוגים, מסתמן כי אמריקה של טראמפ תגיע להסכם עם הטליבן ותעזוב סופית את אפגניסטן. אנחנו רוצים לשאול מה הכריע את הכף, ובעיקר, מה משאירה שם ארצות הברית מאחוריה? ואנחנו אומרים שלום לך, דוקטור יונתן פרימן, חוקר של מדיניות החוץ האמריקנית, הפקולטה למדעי המדינה, אוניברסיטה העברית בירושלים. שלום, יונתן. ערב טוב, מואב. תגיד, אובמה כבר התחיל להחזיר לפני כמה שנים. בוא קודם כל נבין את המעורבות שם. זאת אומרת, משהו כמו באמת 100,000 חיילים בשיא, 2,500 הרוגים, זה רק הלך ותפח כל הזמן. אז כמו שאמרת, המעורבות התחילה באמת בצורה מסיבית אחרי התקפות בניו יורק, גם הפנטגון. הגיעו מלא מלא חיילים, בין היתר, להפיל את הטליבן, כי הם נתנו את התמיכה לאל-קאידה ואוסאמה בן לאדן. לאחר מכן התחילה משימה מאוד מאוד גדולה של לחימה נגד המחבלים, כולל גם כוחות נאטו ואחרים. וב-2014 אובמה החליט להחזיר את כל הכוחות הקרביים של חיילי ארצות הברית לחזרה לארצות הברית. ובשנים האחרונות יש כבר רעיון להחזיר את שאר האנשים. שעל זה מדובר עכשיו. זאת אומרת שארצות הברית תחתום סוג של הסכם או הבנות עם הטליבן על כך שאמריקה פשוט תצא לגמרי. כן, יש להם כרגע 14,000 חיילים אמריקנים באפגניסטן, שוב ברמה של ייעוץ, של לחימה בטרור. וההסכם שעכשיו מדובר עליו זה שיאפשר את הנסיגה הזאת עם הטליבן. בוא נראה דברים שאומר אש אפגני, נשיא אפגניסטן, בעצם על מה שהוא מקווה שיהיה ואיך זה אמור להתבצע. הנה נשיא אפגניסטן. באפגניסטן כדי בהרני זו הכונו הוזור, דיווידו על חיזה, אבו נלי וורי פריקרי פעסוסטה, היצע אפגן נגוורי, צדדוי בחורה כבהרני זו הכונה, דיווגדי מודל פער פוטשי. חוסנה הוזור דיו זרורת פעסוסטה, או פדי זרורת המשך גאור שווי או קיגי. צד בהרני זוהקונו שמייל בעצומרווי או מוק. הצקאו צדה שמייל דיו מנזם פלון פעסוס ספרתה רוטיצ'י. מה להבנתך הכריע את הכף מבחינת דונלד טראמפ? האם זה הקוצרות הכספיות, הארונות שחוזרים, חוסר הניצחון, האמריקה פרסט הבדלני, מה הביא אותו להחזיק את זאת? אז קודם כל, פרקטית, גם הטליבן וגם ממשלת אפגניסטן קיבלו את התנאים. הטליבן כנראה קיבלו את התנאים של דבר ראשון, לא לאפשר לארגוני טרור כמו דאעש ואל-קאידה להיות באזורים שלהם. דבר שני, להיות בהפסקת אש עם צבא אפגניסטן. ודבר שלישי, שכל תהליך פוליטי יהיה בדרכי שלום. מצד שני, גם ראינו את המסיבת, או את השידור של בקאבול, זה שממשלת אפגניסטן כנראה קיבלה את התנאי של טראמפ, וזה להתחיל בשיח עם הטליבן. ובסוף יש פה גם מדיניות של ארצות הברית, קודם כל, מעל הכל, כמו שטראמפ תמיד דיבר עליו. ודבר שני, מציאות, שבו כלכלית, שזה כבר 800 מיליארד דולר, כל המלחמה הזאת, 2,500 הרוגים. 800 מיליארד דולר. זה הממוצע, שזה בשורה התחתונה, ארצות הברית לא מסוגלת להיות מוקד מאה של העולם יותר. כן. עכשיו תשמע, ההקבלה עולה בראש ההיסטורית היא לווייטנאם. מלחמה שהאמריקנים קצת נגררו אליה, חשבו שהם הולכים להביא שחרור ודמוקרטיה, ויצאו משם כשהם אמרו ניצחתי, עם איזשהו סוג של הסכם, שכאילו הכל בסדר והדרום יישאר והצפון לא יפגע בו, והשאירו אדמה חרוכה. איך אתה רואה את הסיטואציה עכשיו? מה אמריקה משאירה מאחוריה? אז קודם כל, מאוד מעניין, השבוע הזה יהיה 46 שנה להסכם פריז, שארצות הברית חתמה עליו, גם כן. צפון וייטנאם, דרום נכון. וייטנאם, שבין היתר אמרה, אתם תהיו בהפסקת אש ביניכם, אנחנו נעזוב, וצפון וייטנאם תבטיח שהם לא יעשו שום לחימה כדי לאחד את וייטנאם. ובמידת הצורך, אם זה יקרה, הם יבואו לעזור לדרום וייטנאם. אז מה בסוף קרה? דרום וייטנאם התקשר לבית הלבן, לא ענו. ואין דרום וייטנאם היום. אז החשש הוא הכבד הוא שמה שיקרה שהאמריקנים יעזבו, וצריך לראות מה יקרה בנושא הזה, זה שהטליבן שכבר שולט את 50% מאפגניסטן, ימשיך ויסתר על קאבול, ואז בסוף נראה את השלטון האסלאם הקיצוני, מפחת שריה ודברים שכבר בעבר היו, שיחזרו לאפגניסטן. בוא נראה דברים שאומרת נערה, בדיוק על החשש הזה מהמציאות שתתהווה באפגניסטן, אם הטליבן יחזור לשם לשלוט הנה. هیچ چیز نمیترسم تنها که یعنی
چیزی که ما علاقه‌مند هستیم دیگه او را انجام ندیم، موسیقی را دوباره ادامه ندیم، یعنی زیاد تنها همی چیز بر ما مشکل می باشه. اگر صلح بوجوده بین دولت و طالبا یعنی خوب میشه، اما یعنی اگر موسیقی را باشه ادامه داشته باشه و دخترها هم حقوق داشته باشن از خود. בוא נדבר על דימוי ודעת קהל. בווייטנאם אמרנו, האמריקנים אמרו ניצחנו וברחו. איך זה מתקבל בציבוריות האמריקנית, הנסיגה הזאת הצפויה מאפגניסטן? כברוך שפטרנו, או כמו הנאו-קונסרבטיבי, מה פתאום אנחנו מתקפלים? אז אומנם חצי לא הצביעו לטראמפ, אבל הרבה הצביעו גם לטראמפ וגם לברני סנדר, שבין היתר שניהם דיברו הרבה על זה שאנחנו כבר לא רוצים לבנות את העולם, אנחנו רוצים לבנות קודם כל ארצות הברית. אז יש פה נסיבות פוליטיות שבהם האמריקנים מאמינים שגם כלכלית, גם פוליטית, הם כבר לא יכולים להיות בעולם, לבנות את עצמם, הם בחובות אדירים. דבר שבין היתר גם מאפשר לטראמפ לקבל עוד נקודות בקמפיין שלו ל-2020, שזה גם כרגע מחממים את המנועים. בנוסף, אין ספק שיש פה קשר לעוד נסיגות ושינויים גם בסוריה, ואולי בהמשך גם נשמע על הכוחות האמריקנים בקוריאה, שגם יחזרו לארצות הברית. יונתן פרימן. על ההסכם המתהווה, ההיסטורי, ארצות הברית עוזבת אפגניסטן 17 שנה. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. בואו ניתן כרגיל מבט גלובלי. הנה המסע היומי שלנו, מסביב לעולם, 120 שניות. הנה.